תעדכנו אותי. בזה הרגע מוציאים צו מעצר נגד הרבנית. מה? לא, סתם, אני פשוט עדיין לא מבינה כאילו איך זה יכול להיות שהטלפון של הרב היה בסדנה והוא לא. אמרנו שאת לא מתעסקת בזה יותר, נכון? נכון, אמא, אבל איך? טוב, האמת שזה גם הטריד אותי. תשמעי מה גיליתי. כשהרב נעצר, גבו גם מהרבנית עדות. והיא העידה שכל הערב הזה היא בכלל הייתה בירושלים, בהדרכת קלות. אוקיי, ו? אבל מי שחקר אותה היה יפתח. נו? אף אחד לא חשב לבדוק אם משהו כתב בתיק, נכון? הוא כתב שאיכון הטלפון שלו מראה שהיא באמת הייתה בירושלים. אבל עכשיו ביקשתי שיחזרו על הבדיקה. מסתבר שהמכשיר שלה היה בבית שלהם, בבני ברק, כל הערב. אז מה, היא סתם לקחה את הטלפון של הרב לסדנה? כנראה. מה, את חושבת שהיא עשתה את זה בכוונה, כאילו? לא יודעת. זה מטורף. נכון. אבל בזה אנחנו נטפל. לי ולך נשאר רק עוד עניין אחד לטפל בו יחד. מה קורה פה? בוא, שב, רונן. האמת שכולנו פה במשטרה חייבים לך התנצלות. על מה? אנחנו יודעים שאתה חף מפשע. אתה עצור על רצח שלא ביצעת. אנחנו מצאנו את הרוצח, האמיתי. רוצחת. ויש לנו את כל הראיות נגדה. אוקיי. מה לגבי... אני גם מואשם ששלחתי מישהו להתנקש בדנה? אז זהו, שאימא שלי חקרה שוב את סול, והוא הודה שליאור אמר לו לשקר ולהגיד שזה אתה. ליאור אח שלי? הוא הבטיח לסול שהוא משחרר אותו מהכלא, וכשסול הבין שזה לא הולך לקרות, אז הוא פשוט סיפר לנו הכל. זהו, זה נגמר. אתה הולך הביתה היום. אני לא יודע מה להגיד. כבר דמיינתי איך אני כל החיים הולך לשבת בכלא. אז למזלך, יש לנו את דנה. הכל בזכותה. אנחנו כבר חשבנו שהתיק הזה מאחורינו. אבל היא לא ויתרה. תודה רבה לך. אז מה? רואים אותך בהצגת בכורה מחר?